בבליות יתקיים לבליות כמו אדמה יקים בשמשות אם יהיה חכמים וחכמות נבנים בנבונות עד למעט כמה מבליות ושלום עם כל הבריות. יש בריות שלא ממיתות כמו אדמה, אבנים, עצים, עצי נוי, שמש, הן בריאות שלא משחיתות, הטבע לא משחית אותם, הטבע לא מחלה אותם. מבחינת הטבע שישארו יש יערות שלמים שאף אחד לא ישחית אותם, הם ימשיכו להיות לנצח. אף אחד אפילו לא משקה אותם, הם פשוט ממשיכים להיות. אז הטבע מלמד אותנו על חוכמת חיים, וניסיתי לבדוק האם יש פירות שאני יכול לתת לחיות טורפות, נחשבות חיות טורפות, ולתת להם לאכול אותם. אז יש לנו מתחת לבית חיות שנחשבות חיות טרף, יש לנו חתולות, וניסיתי לבדוק איזה פירות אני יכול לתת לחתולות האלה לאכול, ומצאתי שבהתחלה לא היה לי ממש ידע, ניסיתי להביא להם תפוח אדמה, הם אכלו תפוח אדמה מבושל. אחרי זה ניסיתי לתת להם תירס, הם אכלו תירס. אחרי זה ניסיתי לתת להם לאכול אבוקדו. אבוקדו אפילו לא צריך להפשיר אותו, הוא ככה פרי. קילפתי את האבוקדו, נתתי להם לאכול את האבוקדו והם אכלו אבוקדו. וזה נתן לי ממש תקווה שאנחנו יכולים לקחת את משפחת החתולים כמו אריה ולתת להם לאכול אבוקדו. יש אבוקדו בגודל של 30 סנטימטר ושלוש אגרופים, גודל של אבוקדו אחד. זאת אומרת אנחנו יכולים למצוא בטבע את המפתח, מה הטבע נותן לנו, למצוא כמו פאזל, לחבר ביניהם מה הטבע נותן לנו ומאפשר לנו לחיות נכון בעולם, להמשיך חיים בעולם. במקום לתת לאריה גור עריות, במקום לתת לגור עריות לאכול בשר, ניתן לו לאכול אבוקדו ופירות כאלו שיש להם טעם ניטרלי. יש פירות שיש להם טעם ניטרלי כמו אבוקדו, הוא לא מתוק, לא מלוח, לא חמוץ, לא מר, לא חריף, טעם ניטרלי והוא עדיין טעים. גם תפוח אדמה שאמרנו יש לו טעם ניטרלי. אז בקיצור, הם אוהבים טעם ניטרלי וזה מדהים. עכשיו מה לגבי צמח טורף? אז אפשר לעשות לו רשת, כמו שהכביש עושה רשת, לעשות לו רשת מקוטנה, ואז לא ייפלו שם פרפרים ודבורים. לאחר מכן אנחנו נאכיל את הצמח הטורף בקטניות. זה משהו שאני צריך לנסות אותו, לראות האם קטניות באמת מתאימים לצמח טורף, ואם קטניות אז איזה קטניות מתאימים לו. אבל לפחות יש לי כיוון חשיבה להבין שאנחנו אנשים שיכולים להגשים בעולם חוכמת חיים, ששום בריאה לא תמות, ששום בריאה לא תחיה על חשבון בריאה אחרת. אבל יש בטח אנשים שישאלו למה הטבע עושה את זה, למה הוא עשה צמח טורף שבטבע שלו להיסגר כשמשהו נכנס שם, למה הוא עשה בכלל צמח כזה, למה הוא עשה שאריה מסוגל לשרוד על אכילת בשר, למה הוא עשה את זה שיש חיות נכים בעולם שאם אתה לא דואג להם הם שורדים על חשבון בריאה אחרת, אוכלים עלים, אוכלים דשא, גבעולים, מחלים בריאות אחרות. למה הטבע אפשר את זה בכלל? למה המציאות אפשרה את זה? עזבו את הטבע, למה המציאות אפשרה את זה לקבוע שיהיו חיות נכים, שאם אתה לא דואג להם, הם מחלים ומשחיתים? אני חושב שהטבע רוצה להעניק לנו משמעות וידיעה, שאנחנו פועלים מתוך ידיעה מה טוב. אז ברגע שאני יודע, האריה הזה, אם אני לא יאכיל אותו, הוא לא יכול לקלף פירות. אם אני לא יאכיל את הפרה הזאת בפירות, היא לא יכולה לקלף פירות. אולי צריך להביא להם לאכול לפרות, אולי צריך להביא להם לאכול תרמילים, כמו של אפונה ושועית, אני עוד לא בטוח, הם מעלות גרה, אני עוד לא בטוח מה צריך להביא להם לאכול. אז צריך למצוא את הפירות שמתאימים לכל אחד. אבל מה הטבע רוצה? הטבע רוצה שאנחנו נוכיח שאנחנו יודעים חוכמת חיים. בעצם העשייה שלנו, אנחנו לא אמורים לשנן הלכות, אנחנו לא אמורים לשנן ברכות, לשנן כל מיני דברים, תעשה ככה, תעשה ככה, לא. אנחנו צריכים
לפעול נכון. ברגע שאני מקלף פרי ומביא לחתולה לאכול פרי מקולף, מביא לה לאכול את התוכן שלו, אני בעצם משנן פה, לא אוכלים קליפה. למה לא אוכלים קליפה? כי היא הגוף של הפרי. אני מניח אותה באדמה, אני יודע שהיא תחזור דרך השורש להיות פרי מחדש. העשייה שלנו מוכיחה שאנחנו יודעים, וזה מה שנותן לנו משמעות וטעם בחיים. אז למה הטבע עשה בריאות כאלו? כדי שלנו יהיה טעם בחיים. יש דרך טובה ודרך רעה, דרך שמציגה מוות ודרך שמציגה חיים. אם אנחנו נבחר בדרך של חיים, אנחנו מוכיחים שאנחנו בעלי דעה, יש לנו חוכמת חיים, אנחנו משמעותיים, אנחנו עם יכולת בחירה. לבחור בדרך של חיים, בדרך שאנחנו מגשימים חיים בעולם, שבלעדינו לא היה יכול להתגשם חוכמת חיים בעולם. זאת אומרת, יש בריאות שהם תלויים בנו, אם לא נאכיל אותם בפירות, אם לא נקלף בשבילה, הם יהיו תלותיים והם פשוט מאוד ישחיתו בריאות אחרות, ישחיתו דשא, ישחיתו עלים, ישחיתו חיות אחרות, רצח וכל המוות הזה שבא מסביב. אז יש לנו הרבה אחריות על הכתפיים, וזה מה שנותן לנו משמעות בחיים, שיש לנו בחירה לבחור בטוב. מה אנחנו אומרים? היום הגענו כבר לשלב של גאולה, יש לנו פירות בשפע, מביאים לך פירות אפילו מיבשות אחרות, יש לך פה מי קוקוס, מה יותר ממי קוקוס? יש לנו פה הכל כמעט, ואנחנו יכולים להתחיל לחיות ולסגסג על פירות. אז ברגע שאנחנו מתחילים ליישם, אני נותן לחיות פה לאכול אבוקדו, לאכול תירס, אני רואה בפועל את התוצאות, זה נותן כוח. הפירות האלו, כשאני אומר לכם שאני אוכל פירות ולא בולע את מה שלא נהיה נוזלים בפה, אני בולע רק את המיץ של הפירות, יש לי כוח. זה לא ש... ואני מלא גם. זה לא שאני רזה, שחיף, בלי כוח, ממש לא. אנחנו לא צריכים יותר מפירות, כל מה שאנחנו צריכים נמצא שם. ושוב פעם אני אחזור על, על המכלול השלם. כשאני אומר פירות, פירות טריים, בלי הקליפות שלהם ובלי הזרעים שלהם, תירס הוא גם כן נחשב פרי, חסה נחשבת פרי, הסברנו למה יש לה עלים חיצוניים ועלים פנימיים. העלים החיצוניים שלה נחשבים קליפה, הם מתקפלים לבחוץ, והעלים הפנימיים שמתקפלים לבפנים הם התוכן של הפרי. אז ברגע שיש לך קליפה ותוכן, יש לנו פרי. בפטרוזיליה אין קליפה ותוכן, הכל שם זה גבעול, גבעול ועלים, אז אין שם תוכן וקליפה, ולכן זה לא נחשב פרי. אז אוכלים פירות, תירס, חסה, מי קוקוס, אני שותה אותם בינתיים, ואגוזים, אני אוכל אותם בינתיים. הדברים האלו אתם תראו בהמשך, אני אגיד לכם, זה פשוט מאוד עזר לי. היה לי מצבים, אני אשתף אתכם עכשיו, אני כבר בתוך התזונה הזאת, אני אשתף אתכם, היה לי מצב שרציתי לאכול בציקים, לחם, משהו, דחף, דחף, בלתי נמנע, לך תקנה בצק, תקנה משהו, אפוי. וחשבתי שאין לי שליטה על זה, אני פשוט אלך ואין מה לעשות, אני אקנה לחם ואני אוכל אותה. אבל אמרתי, ברגע האחרון יש לי פה חסה, בוא נאכל חסה, ואם עדיין אני ארצה אני אצא לקנות. טוב, אכלתי חסה וכל הדחף נעלם, פשוט התמוגג, נעלם לחלוטין. זה פשוט מדהים, חסה. או למשל, היה לי פעם שהיה לי דחף לאכול במבה, וכשאני אומר לכם דחף, אני מרגיש את הבמבה, אני פשוט מדמיין אותה כבר, זהו, אין עוד משהו אחר שאני יכול לאכול חוץ מבמבה, עכשיו זה מה שבא לי, זה הדחף שלי. אמרתי, אבל ברגע האחרון שוב פעם, יש לי פה תירס, בואו ננסה לאכול תירס, ואם עדיין יהיה לי דחף אני אצא ואני אקנה את הבמבה. אכלתי תירס ופשוט מאוד כל הדחף נעלם, הדחף לאכול במבה נעלם. אז כשאני אומר לכם את השילוב הזה, מי קוקוס, מי קוקוס מכיל בפנים מליחות מסוימת, הוא מכיל נטרן, כתוב שם נטרן, הוא מכיל מליחות מסוימת, וברגע שאני שותם כמויות של מי קוקוס, זה מפחית בצורה משמעותית את כמויות המלח שאני צריך להוסיף במזון. אז מי קוקוס יש בהם מליחות טבעית, ומלח
קנוי, מלח גס אפילו, הוא לא טבעי, הוא מזוקק, אז מקוקוס זה הרבה יותר טוב. אז ברגע שאני אומר לכם את המכלול הזה, פירות, מי קוקוס, תירס וחסה ואגוזים, אני אומר לכם את המכלול הזה כי מצאתי שהוא עוזר לי. למרות שאגוזים עושים צואה, אני כנראה מתישהו יפסיק לאכול אגוזים, אבל אני בשלב ראשוני אוכל גם כן אגוזים, וכשאני אומר אגוזים אני מדבר על אגוזי פקן. עכשיו אני רק בהתחלה של הדרך שלי, אז אני אוכל גם אגוזים, אבל יש לי שאיפה גם אגוזים לא לאכול, בגלל שאגוזים הם עושים צואה, ואילו שאר הדברים שהזכרתי פה מקודם לא עושים צואה. היה לי תקופה שהצלחתי 8 ימים לאכול רק פירות, לא היה לי צואה, כי אני אוכל כאילו רק תמיד שלהם, אני לועס, ומה שלא נהיה נוזלים אני פולט אותו החוצה. זאת אומרת, אני מכניס לי רק נוזלים לתוך הגוף, ולכן מה שיוצא שתן לא יוצא צואה, וזה כיף, כיף אדיר שאנחנו יכולים לחיות בלי להתעסק בקקי. אני חושב שעוד מעט בעתיד, במקום להיות שפים שמתעסקים באוכל מבושל ובאוכל שהורסים אותו בבישול ושמשחיתים והורסים ושורפים ומחלים והורסים, אני חושב שיהיה מצב של קולינריה בזריעה. אנשים יגיעו לכל מיני מרקמים חדשים על ידי שילוב של זריעה של זרעים שונים אחד ליד השני, לא בהרכבה שאכלה ענף בתוך עץ, לא בדבר כזה, אלא בזריעה, זורעים שילובים מסוימים, מקבלים טעם חדש, מקבלים מרקמים חדשים, ואני לא אתפלא אם יהיה אפילו מרקם כמו לחם, מרקם כזה ספוגי באחד מהפירות. אולי אם ישלבו, יש צמחים כאלו ספוגים, אולי אם ישלבו אותם יקבלו מרקם כזה. אז יש לי תקווה לעתיד הרבה יותר טוב, הרבה יותר איכותי, הרבה יותר מתחשב, חיים שאין בהם מוות, שאין בהם אכזריות, שאין בהם רוע, לפחות אנחנו לא ניצור מוות. ואז אתם תשאלו איך יהיה מקום לכולם, זה כבר עשיתי על השאלה הזאת סרטון בפני עצמו, ואולי עוד נדבר על כך. ברגע שאני אצליח להוכיח שהדברים עובדים, אני בטח יתעד אותם. הרמז שאני יכול להגיד לכם, האדמה גם היא חיה, וכל דבר שחי הוא אמור להתרבות, האדמה אמורה להתרחב. איך תתרחב? מה? איך הגעתי למסקנות האלו? נדבר על כך כבר בסרטונים הבאים. זאת אומרת, אם אנחנו נגיע לחיים שבהם אנחנו מפסיקים להשחית, תחשבו על זה, היום אנחנו משחיתים כל דבר. בשביל לצלם את המצלמה, עם המצלמה הזאת, אנחנו משתמשים בחשמל, משתמשים בפלסטיק, פלסטיק זה השחתה של חומרים, הכל, הכל השחתה, אנחנו משחיתים הכל מסביבנו, משחיתים את הנערות, מזהמים אותם, את הימים, פסולת, לכלוך, זיהום אוויר, הכל, הכל אנחנו משחיתים, ובגלל זה גם יש גבול, מתישהו הטבע שלנו נשבר, טבע החיים נשבר, ואפילו אנחנו מתקלים בסופו של דבר. זאת אומרת, אנחנו צריכים למצוא דרך בלי להשחית, ואנחנו צריכים להתחיל באכילת תזונה. ברגע שנדע לאכול נכון רק פירות, בלי הקליפות שלהם ובלי הזרעים שלהם, אנחנו נמצאים על הגל, ולכן אנחנו יכולים להגשים בעולם חוכמת חיים. אז כן חברים, אלו המהלכים החדשים אצלי עכשיו. מצאתי שאני יכול להכיל אפילו חיות טורפות בפירות, מצאתי שאני יכול לאכול פירות. הטבע מאפשר לנו להמשיך חיים בעולם ולהפסיק להיות אחד על חשבון השני, וזה צעד משמעותי בדרך לגאולה השלמה מבחינתי. אז זהו, זה ההסבר לשיר הקודם ששמעתם, ואני מקווה שהסרטון עזר לכם, קיבלתם השראה אני מקווה, ותקווה לעתיד טוב יותר. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מהלכות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.